לוקח את הכדור לג'ון אושי. שוטר טס, יכול לבעוט לעבר השער! 2-0! 2-0! אדיר של שוטר טס! עכשיו יש לך בעיה סגי! איזה גול יותר יפה! של שוטר טס. איזה גול, ריבונו של עולם! איזה גול! תראה שהכדור היה נופל את שוטר טס על הרגל הטובה. עכשיו! למכבי חיפה אסור להפסיד, אסור לה לשמוט את הניצחון הזה. ג'וטאוטס מכניע את ריקרדו אל בין החיבורים. 2-0 אדיר למכבי חיפה. איך הלך הכדור הזה למקום הנכון? יעקובו עוד לפני שהוא מחליף את הנעליים, הוא חוטף את הכדור הזה, הוא נותן לג'וטאוטס. גבירותיי ורבותיי, 2 ירוק, 0 אדום. אבל מנצ'סטר יונייטד עושה עכשיו כאשר פושר מתמקם לו במרכז הרחבה, רוצה את הכדור, יונייטד יש לה רק קרן. עכשיו